טוב, אז אני בשדה תעופה בדרך לסן פרנסיסקו. אז אני בדרך לסן דיאגו לבקר את אחותי. זהו. ואני בדרך למטוס דרימליינר, המטוס הכי גדול, חברת יונייטד איירליינס, זו הטיסה. אני מתרגש. זהו. נהיה בקשר. טוב, אז סוף סוף עלינו למטוס. היה לנו בורדינג בשעה 12:05. אנחנו נמצאים על המטוס שיטיס אותנו לסן פרנסיסקו. בערך 15 שעות טיסה. והמטוס קפוא. קפוא ברמות שאתם לא מבינים. פשוט קר פה ברמות מטורפות. זהו, הלוואי שכל הטיסות יחזרו ושהדיוטי פרי יחזור. היה מאוד משעמם להיות בשדה, להסתובב שהכל סגור. רק מסעדות, מקדונלד וכאלה היו פתוחים. וזהו. כיסאות, הכל כזה מסודר לפי אחד כן, אחד לא. זהו, שתהיה לי טיסה נעימה. בשעה טובה נחתתי בסן דיאגו, טרמינל קטן, חמוד כזה, מתאים יותר לישראל, האמת. סתם, טרמינל יפה, מבריק. זהו, אני מחכה שאחותי תאסוף אותי, אני כרגע מחכה בחוץ, וזהו, עוד כמה דקות היא תאסוף אותי. הטיסה הראשונה הייתה טיסה ארוכה, השנייה הייתה טיסה קצרה, הכל עבר יחסית מהר, ובאמת שעבר טוב. והקורונה עשתה ריחוק חברתי גם במטוס, מה שגרם להרבה מאוד אנשים פשוט, במקום לי לקחת ביזנס, פשוט היה להם ביזנס, ביזנס קלאס גם ככה. כל החצי מהספסלים היו ריקים, כי כיסא כן, כיסא לא. וזהו, ממש מגניב. אז נעדכן ונתעדכן בעוד צילומים ובעוד וידאו בהמשך. שבת שלום. שנה, שנה. ירדנה, שנה לא התראינו, רגע תמונה.